כולם, כאן ניה בועז פיילר. מה שלומכם? מה שלומכם? התחזית השבוע יוצאת קצת באיחור, ביום ראשון בערב במקום ביום שבת. סליחה על זה, אנחנו בנסיגת מרקורי. דברים כאלה קורים, צריך להיות גמישים וגמישות. ולא להתרגש מתקלות שקורות בתחומי התקשורת. וגם כמובן לזכור שאנחנו צריכים להיות ברורים וברורות מתמיד, שחוסר הבנה יכול להיות עכשיו משהו שמתמודדים איתו, וצריך להיות בטוחים שאנחנו לא עושים טעויות, שהמחיר עליהן יהיה גבוה בגלל חוסר שימת הלב שלנו. אנחנו דווקא מתקרבים לשבוע שהוא שבוע מצוין להתחיל דברים חדשים בתוך הנסיגה הזאת. הוא שבוע מצוין לתכנן דברים. הוא שבוע מצוין לסגור דברים לפני שמתחילים חדשים. הוא שבוע לעשות. הוא שבוע להגיע להישגים. הוא שבוע ליהנות בו. הוא שבוע של ירח חדש שמגיע אלינו ב-23 בערב. ירח חדש בדגים, ב-4 מעלות דגים. ירח חדש שהאנרגיה שלו היא מאוד מבלבלת. אני דיברתי על הירח החדש הזה קצת בסרטונים הקודמים. אנרגיה שמאוד יכולה דווקא לעשות לנו הרגשה שאנחנו רוצות להשתבלל בתוך הבועה שלנו, בתוך הבית שלנו, בתוך המיטה שלנו, בתוך הרחם. ולהיות פסיביות. מין הרגשה כזאת שמה שצריך לקרות יקרה. אני לא, במילא לא שולט או שולטת בכלום. יש דברים שהם גדולים, חזקים, לא צפויים. אז בשביל מה להתאמץ, להילחם מול המאמץ הסיזיפי הזה בחיים? ואני פה בשביל להגיד לכם, חשוב. לא רק שחשוב להיאבק, חשוב לתפוס גם קצב שהוא מכיל, שהוא מקיים, שהוא לא מתיש. קצב שאפשר לנשום איתו, אבל הוא כן לוקח אותנו קדימה. הוא כן לוקח את המשוטים בידיים בתוך האוקיינוס הזה, ורואה גם את האחריות האישית שיש למי שאוחז בהם. אז ה-23 עצמו, יום ראשון, יום של ירח חדש, אנרגיות מאוד מיוחדות באוויר. אפשר להרגיש שדברים משתנים, משתנים ברמה הרבה יותר מהירה. העולם החומר משתנה. היחסים שלנו עם עולם החומר משתנה. דווקא מה שקורה ביום הזה זה שיש מרובע מדויק בין ונוס, שאחראית על הקשר שלנו עם החומר, ליופיטר, שאחראי על הגדלה, ואחראי על חוכמה, ואחראי על תפיסת עולם שלנו. ויש פה אתגור של תפיסת העולם, יש פה אתגור של הפילוסופיה, יש פה אתגור של הקשר מצד אחד עם המוחשי, עם החומרי, עם הקיים, עם הגוף, עם החושים, עם הטביעת רגל שלנו פה. ומצד שני, יש פה גם רצון בהתענגות יתר. בעצם איזושהי תרופה לחרדה הזאת שמתפתחת. איזשהו בולמוס חושי שיכול להתפתח, עלול להתפתח, שצריך להיזהר ממנו. זה יום שבמיוחד, גם ביום שני, גם ביום שלישי אפילו, עדיין צריך להיזהר, להישמר מתאוותנות יתר, מעינוגי יתר, מלאכול יותר מדי מתוק, יותר מדי סוכר, גם במובן המטאפורי וגם במובן הממשי. יום שני, יום עם אנרגיות מיוחדות ומצוינות בשמיים, קצת לא מהעולם הזה, אולי לא כל כך טובות לחישוב חשבונות, יותר טובות להשראה. יום שלישי מדהים לסגירה של דברים בעבודה, לתקתק דברים. יום עם הרבה מאוד כוח פנימי, תחפשו את הכוח בפנים, בעצמכם, לא באנשים אחרים בחוץ. כשתמצאו אותו בעצמכם, אתם תראו שגם ככה זה יעשה אתכם פופולריים ויצטרפו אליכם. אבל פה דוגמה אישית היא חשובה. אנחנו מגיעים לזמן שהוא מאוד מיוחד, העתיקים קראו לו קזימי. זמן שבעצם מחזורו של מרקורי מתחיל לארבעת החודשים הקרובים. זמן לטוות את העתיד, זמן לתכנן,
זמן לעשות ויזואליזציה של איך הייתי רוצה או רוצה שיראו החיים שלי בארבעת החודשים הקרובים, במיוחד בנושאים מרקוריאליים של היחסים שלי עם הסביבה, יחסי המסחר והתקשורת שלי עם הסביבה. מרקורי הוא אל המסחר והתקשורת, בעיקרון המסחר שלי כגוף עצמאי עם הסביבה שלי. ולכן העתיקים השתמשו בזמן הזה באמת כדי לעשות איזשהו זימון של מה שהם רוצים שיקרה, וזאת ההצעה שלי בשבילכן ובשבילכם. תמצאו רגע לאורך ה-26 לחודש, לאורך ה-25 לחודש. אני הייתי לוקח את הלילה, הערב, שבין ה-25 ל-26, אולי אחרי שהילדים נרדמים, באמת לשבת רבע שעה, 20 דקות עם עצמי, אולי לעשות קצת מדיטציה, לעשות קצת הירגעות, ובאמת כל אחת בדרך שנכונה לה לטוות את העתיד שאנו רוצות. מה היינו רוצות, איך היינו רוצות לנווט את החיים שלנו, איזה מהלכים היינו רוצות לרקום בארבעת החודשים הקרובים. זה זמן להתחיל פרויקטים. כן, באמצע נסיעה. ואז ה-27, יום שיכול להיות כיפי, גם מבחינות אינטימיות, גם מבחינות חושיות, אבל שוב, אזהרת הגזמה יש ביום הזה. גם האגרסיות שלנו והתגובות שלנו יכולות להיות מוגברות. לא להגביר דרמה בנות ביום הזה. ה-28 יום שישי וה-29 יום שבת, הרבה יותר נעימים, נוחים גם לטיולים בטבע מבחינה אסטרולוגית, אם מזג האוויר יאפשר. ושמעתי שהוא יאפשר דווקא לצאת, לעשות דברים חדשים. יום שישי, לא ללחוץ על דברים שלא הספקתם לסגור. מה שלא נסגר בחמישי בערב, שחרר. ונוס תעמוד במרובע לפלוטו, מרקורי יעמוד במשושה לאורנוס באותו יום שבת. זה עושה את הזמן הזה לעמוק, מעניין, יכול להיות מספק, יכול להיות מאתגר מבחינת מערכות יחסים. כלומר, בכיוון האינטימי זה יכול להיות טוב, הרבה תשוקות, אבל לא להיכנס לריבים, ויכוחים ודרמות מיותרות מהבחינה הזאת. לשחרר דברים, לא להיות אובססיביות, לא להיות קומפולסיביים, לתת לתקשורת חדשה, שונה, אחרת, לניווט חדש, למהלכים חדשים, להיכנס בגמישות לתוך החיים שלנו. לשחרר, לשחרר, לשחרר! ובעיקרון זה חשוב השחרור הזה עכשיו, מפני שאנחנו נכנסים במרץ, מאמצע מרץ, תקופה הרבה יותר לחוצה. נגיד שאפילו כבר מהשבוע הראשון או השני של מרץ אנחנו כבר נרגיש את זה. אז תהנו, תשחררו, תספקו את עצמכם. תזרחו, כמו שאני אומרת תמיד. ואם אתם רוצים קצת עדכון מהחיים האישיים שלי, אז עשיתי לייזר בפנים ואפילציה, אז אני יותר חלקה. חלק, הגדרות זה לחלשות. ועשיתי בדיקות דם לראות שאני בסדר להורמונים. ואנחנו מחכים, אני רוצה שוב להודות, רוצה להודות לכם. ולכם על כל התמיכה וההבנה והאהבה. אתם מדהימים, תמשיכו ככה, תעלו, תזרחו. בואו נשנה את העולם הזה ביחד, מה אתם אומרים? שנחיה הרבה ונשגשג. Change yourself, change the world. להתראות. מתחיל איתי קורס בעוד שבוע וחצי. במכון לחקר רוחניות, מי שרוצה להירשם, קורס מתחילות, זו הזדמנות ללמוד איתי לפני שאני נוסעת לחו"ל, ואז הלימודים הבאים יהיו רק בקיץ, כמובן לפגישות. כל הפרטים בסוף הסרטון, צרו איתי קשר, אני אעביר אתכם הלאה. ואני רוצה מאוד להודות לכם. להתראות, ניה, פיילר, בועז. Friendly Neighborhood Astrologer. להתראות.